طب يوسف، ايخ هيتم عسين تخك بماروكو؟ بماروكو بيسح بماروكو. ايخ هيتم عسين، كيف كنتو كتعملوه؟ كاخا بديو خدو طبعا مش يبدل بتبزح عين يبدل بالشمضة بقى انا بدل عسين حماس بودكين حماس عسين مكول ولا تم كنتو كتعملو الركاك الرغايف؟ لا لا كونيمو كونيم؟ افو افو بشان احنا هنا بخوف معير عصين زي تنور تكزري تنور؟ كاي و قالوا اشتاي بخوروتي حاد عوسى بطسيكي حاد عوسى زي ما ادري كاي زي حد اشتايم يلا عايزي زي افو زي بيوريكا نخون؟ كاي انت كل الزمان هيتا بيوريكا؟ لا هيتا دودا شمي شما אז איפה אתה היית? אז אתם עושים ביעור חמץ ככה? כן, בטח. הנה. רבי שלמה. רבי שלמה. רבי שלמה ביטון. ביטון. עזור לך. מה שלומך? מה, עושה לי תמונה? אחר כך תביא לי אותה. אני אביא לך, למה לא? אני אביא לך סרט. מישהו בעוד כותב על חושכי תמכרו, אני הולך להתחילו לחדו אותיות ויזוהי, באותיות ויזוהי ביחודו של מישהו בכל התחילתי, דעת כמה שכינתה מעצרה. תשאר, קומך את זה פה? בטן, לא. תזרוק. תזרוק, כמה שאתה תראו לנו. לא, אבל הבנתי... לפני שעות לאור חמיש מסריב פעם לצורפו ביומד בעשר לחמיש משם כדי לעשות את חתוך המסריבית ולעשות חמישו לבור אינו והיא רצו בפניך אדון המתינו את שתי החשובה אומרו, פשוט ומתוב זה לתוך שאלה אני חדית המשרות לו צ'ק סריבה החמיש האחת המצמחו נשבע סריב מסריב של הרביבים תסריבו באיש מיטיב על רחוק אותו מעבר קליפה יכולים לחלקו של חברות קליפה אבל כותר נשעה נהרדתי על כן לשבדת את חלים תחת העיר במהרה בימינו על כן כבר חברו אלינו לראות מהרה ותפעלת תולדה לעבר גילולו מן הארץ והאלי למכרו תחתר איתון לדקר עולם ומלכות שבדל איפה אתם גרים? איפה אתה גר? איפה? לך לשמה, לך לשמה, לבית. למה פה? הכול, ריק, בבית. מה זה? מה זה? זה מה אתה משאיר? אני עכשיו, מהור אותי? עכשיו תיקח את זה, אני מתקשר למשטרה. תראה, איזה... אין שאלות לעמוד בו. אקובן נשרה. אוקיי. זה ערבה והכל, עדות. לא כל יום. תביא את המקל שלך. בשביל. בשביל. לשרוף גם את המקל. של דוד. רבי שלמה, למה שורפים את הלולב? למה? כן. שהמצווה שלו לגמור את המצווה שלו כן. רק בשריפת הלולב. אנחנו בירכנו אותו בשוקות. כן, נכון. אבל המצווה
בשריפת הלולה. אוקיי. הבנת? כן. הבנת הגברת יפה? כן, הבנתי, הבנתי. יופי. אתה רוצה שנשים קצת נפט? או! תראי. תראי. איך אומרים? ארבעה מינים בלולה. נכון. כן או לא? כן. חדש, ערבה, כן, ערבה, לולה, אתרום. כל דבר מראה על גוף האדם. הבנתם? כן. כל דבר מראה על גוף האדם. למשל, לולה הוא ארוך. גם חוט השדרה ארוך. אוקיי. וכולי וכולי, אתה תבין לנו. אתרום, קטן, גם הראש קטן. דד יוסף. רבי שלמה, מאיזה עיר אתה במרוקו? תן לי זן. מאיזה עיר אתה במרוקו? אני אגיד לך את האמת, אני גדלתי בקזבלנקה ולמדתי בקזבלנקה. אוקיי. הלידה שלי הייתה באחוז מרקס, על יד מרקס. איפה? אומרים אולן זלגיה. אולן זלגיה, כן. כן, זה לא רחוק ממרקס. אוקיי. בערך למשל... 30 קילומטר. כמה? 30 קילומטר. לא. אני הלך עם אופניים. לא, אני זה כלום. זה מראשון נסיעו לתל אביב. זה 17 קילומטר בערך. כן. אני אומר לכם, אז לא עליכם, לא עליכם, כשמית האמא, אמא שלי חזבה אותי בן 6 שנים. אחר כך אבא שלי, זכרו ברכה, היה חכם ומוהב, והתחיל, הוא אמר לי, הלכתי לעשות מבחני מרקש ולמודים, אז אמרו לי שאני אישה, התחיל אותי לאיזה. עיר אחרת מחוץ לארץ. לקחו בעזה. אנגלינה. כן, בעירק. בעזה, כן. ולו גם כן ברמלה. יוסף, אם אני אספר לך מה שעבר עליי, לא צריך להגיד לך. אז לא הליכים, לא הליכים. אוי, קנה לי כל הבגדים, קנה לי מזוודה שאני אישה. לא הליכים בחנוכה. נפטר. אבא גם. נשאר 7 ימים להתחלת ינואר באותה שנה. אני זוכר די טוב. אז באו לקחת אותי לישיבה, מצאו אותי להליכים יושב 7. בא הדוד שלי מקזבלנקה, ראה שהוא ישב איתנו, למה זה אח שלו. כן. ישב איתנו 7 ימים. ראה אותי שהוא יודע לקרוא. לקח אותי, אני ואח שלי עכשיו הוא בצרפת, ואחותי זכרו לברכה הייתה גרה ביבני, נפטרה לו הלכים, לו הלכים. אחר כך ראה את הדוד שלי איך אני לומד וכל וכו', הכניס אותי לבית ספר. זה עם הבנים קוראים לך. עם הבנים בקזבלנקה. הוא. מה אני אגיד לך יפה? אני לא נותן, בוא. בבית ספר סיפור שלמדתי, אני לא נותן פה לאוניברסיטה. נכון. תאמיני לי. נכון. יש שם מורים ששוחטים את הילד. את יודעת מה זה שוחט? כמו שאדם לוקח שפול זוז או שוחט אותה, ככה הם שוחטים. מה, את חושבת לי, כל דבר מדבר, היו מלמדים אותי. בזמן שהיינו רוצים, בא המורה האנגלית, אני יוצא, בא המורה הצרפתית, אני יוצא, עכשיו שאני צריך אותם, אני התחרבתי. היה לנו מורה אחד של הדיקנות. כן. נביא כמה פטטות. בזמן שהוא נכנס לכיתה, הוא סוגר את הקידה ועושה את המפתחות בכיס. בכיס שלו. מי שרוצה לעשות פי פוסס. מה הייתה לנו? הפסקה אחת לכל היום. טוב. מ8 עד 12, מ10 עד 10:30 הפסקה, ואחר כך מ2 עד 5. וואי.
בין קייס בין חורף. אין להם שמה בעיות. אבל מה? באיזה שנה היית באם הבנים? באיזה שנה היית באם הבנים? באם הבנים? בשנת 43. אני למדתי כבר איזה הכל. כל הכבוד. מבסיק.